סאונד, תשימי את המיקרופון. מעולה. יאללה. כן, הרב, מה אתה יכול לספר לנו על התחושות היום? התחושות קשות מאוד. חי היה ילד, ישמו כן הוא, אל חי. היה ילד מלא חיים. בחיים הוא לא כעס, תמיד חייך. קיבלנו מלאך ל-20 שנה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הזכות שהייתה לנו כל רגע איתו. הוא היה ביציאת קו בחמישה ימים האחרונים, חזר ביום שלישי. ילד שעושה שמחה בלב לכל מי שמסביבו, מאיר פנים בצורה בלתי רגילה. אבדה גדולה, אבדה גדולה לנו בתור משפחה, לקהילה, לעם ישראל, אני בטוח גם לגולני. רק לפני חודש סיימנו ביחד את המסע הקומטה שלו, רצנו ביחד. 3 קילומטר האחרונים, הייתה בשבילי חוויה גדולה. ילד מדהים, מדהים. פשוט עזב אותנו ביום שני, ביום שני בערב, ראיתי אותו לאחרונה, כי בשלישי בבוקר יצאתי מוקדם מאוד. היה לו מבט, מבט מיוחד שאני לא אשכח אותו. וזהו, אני מקווה רק שהוא לא סבל. ובעזרת השם שזה יהיה... הפיגוע האחרון. מתי היית הפעם האחרונה ששוחחת איתו? היום הוא דיבר איתך? התכתבתי, הסתמסתי איתו גם אתמול. כל יום, אבל שוחחתי איתו ביום שני בערב. והוא אמר לך משהו לגבי הקו הזה שהם תופסים, לגבי המשימה שלו? לא, הוא תמיד קיבל את הכל בשמחה. ממש, הוא היה אמור לצאת לקורס מקים בעוד 3 חודשים. אחרי זה אולי גם לקצונה, היה לנו שיחה על זה בבית, כן, לא. הוא ילד גדול מהחיים, פשוט. ילד שאין כמו, ממש ככה. הרב, תוכל לספר לנו קצת עליו, מה הוא אהב לעשות? הוא ילד שמאוד מאוד אהב לשיר ולנגן. אהב מאוד מאוד לטייל, אהב ללכת לטבול במעיינו. היה מגיע הביתה לשבת, היה חייב לתפוס פה איזה מעיין, מגיע דקה לפני שבת, לטבול, תרתי משמע. גם להתאר לכבוד שבת. היה ילד שידע להנות מכל רגע בחיים. פשוט החיים היו אצלו בדם. השם שלו הוא, כשמו כן הוא. לא חשבתי שכשקראנו לו אל חי, כמה שהוא יהיה חי וכמה שהוא, בואו נגיד ככה, יביא את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, של הקדוש ברוך הוא בעולם דרך החיים המדהימים והיפים. אחים, אחיות, איך הם? אחים ואחיות, כולנו מקבלים את זה קשה מאוד. ברגע ששמעתי את ה... הבנתי כבר ברבע ל-10, בן שלי התקשר אליי ואמר לי שהיה פיגוע. הייתי נסער מאוד, הייתי קרוב לעבודה, והתחלתי להרים טלפונים, והבנתי, הרמתי טלפון לאחד החבר'ה שלו, והוא התחיל לגמגם לי, הרמתי טלפון לסמך מפה, גם הוא לא יכל להגיד לי כלום. הבנתי מהר מאוד מה קורה, התקשרתי לכולם, ואמרתי להם, תחזרו הביתה. אשתי, הבן שלי בירוחם, בואו, קחו את הדברים ובואו הביתה. ואספתי את הבת שלי בירושלים, ובאנו הביתה. כשהגעתי הביתה, ראיתי את המונית ממש מגיעה יחד איתי, עם הקצינים מצה"ל. כמה ילדים שלך? שאלת כמה ילדים היא שאלה שאסור לשאול אנשים שבן נהרג להם. בסדר גמור. היו לי 7 ילדים, והילד הילד היו, יש לי 6. אין לי כעס כלפי אף אחד. יש לי הודעה לקדוש ברוך הוא על הזכות שקיבלתי. ילד מדהים, 20 שנה, כל רגע היה גדול מהחיים. אין לי כעס על אף אחד, אני מחכה לראות את התחקיר של הצבא. יש לי אמון מלא בצבא, הצבא גוף מדהים. אני עובד איתו כבר 20 שנה. אני בטוח שבגולני לא יתייחו. ואין לי כעס, ויצא לעשות את המשימה שלו כמו שצריך. קבענו ללכת לבקר אותו בערב פסח. הוא היה אמור לסגור את כל פסח, היינו אמורים פה כולם להיות בסדר. נהיה פה בסדר. תודה. שלא תדעו צער.